אנחנו עכשיו ממשיכים לקרוא בספר הכי טוב בכל העולמות, לא עולם. כל העולמות כולם, הספר להיות אלוהים, שמשהו נותן לבן אדם זה להיות אלוהים. ומי שלא רוצה את זה, לזכותו המלאה. ראיתם את זה פשוט, כל פעם אנחנו צריכים לדובד, זה כל פעם רואה משהו אחר. טוב, אנחנו נקרא בעמוד 60 למעלה, כי זה קצר. קרא. כן, הכותרת, רגע, אחדות או נפרדות, איכן אתה נמצא? אחדות או נפרדות, איכן אתה נמצא? לפעמים טועה האדם לעצמו, האם הוא נמצא באחדות או בנפרדות. וכמובן, שמי שתוהה לעצמו איכן הוא נמצא, הרי שהוא בנפרדות. כי באחדות אין שום הפרדה בין נפרדות לאחדות. ואז במילא אין שום שאלה כלל. תסביר. אם בן אדם שואל את עצמו אם אני נמצא בנפרדות או באחדות, עצם זה שהוא שואל, הוא כבר בנפרדות. הבנתם? זה הרבה פעמים בן אדם אומר, רגע, אתה אני באחדות או בנפרדות? נפרדות או באחדות? שואל, מנסה להבין איפה הוא נמצא, הוא אומר, אני כבר הגעתי, לא הגעתי, אני באחדות, בנפרדות. זאת אומרת, תקשיב, אם אתה שואל, אתה בנפרדות, למה? כי יש לך שאלה, כי אתה אומר, יש נפרדות, יש אחדות, איפה אני נמצא? אם אתה באחדות, לא היה אחדות נפרדות. לא שייך לשאול איפה אתה נמצא, כי כשאתה באחדות, אתה לא נמצא באחדות. כי אין דבר כזה אחדות. כשאתה באחדות, כשאתה בשכל של אחדות, אתה לא אומר אני בשכל של אחדות, כי אין דבר כזה אחדות. אין שאלה, אין כלום, נקי. כן, הבנת? אבל אם אתה אומר, אני איפה אני נמצא, פירושו שיש שניים, אחדות, נפרדות. אז אם אתה לא יודע איפה אתה נמצא, אז אתה בנפרדות. זה אחד קטר, אין פה תרתי משמע, כן? זה מדויק. ובנוסף? ובנוסף, מי שחושב שהוא באחדות, שישאל את עצמו למה בעצם הוא משנה את המציאות. כי אם האדם באמת נמצא בחוויה של אחדות אמיתית, שהכל אחד ממש אצלו, אז למה הוא משנה את המציאות? כן, כל אחד ואחד יכול לראות ביום יום שהוא משנה את המציאות. אפשר לשנות את המציאות? מה? אפשר לשנות את המציאות? מה אתה חושב? לא. לא? אפשר. אם אני יותר משנה את המציאות? לא יודע, מה אתה חושב? אתה חושב שאתה לא משנה? לא. אתה אומר לאכול או לאכול, זה לא משנה את המציאות, זה אותו דבר. אז למה אתה אוכל? טוב, טוב, בפשיטות, עבור האנשים השפויים, תראה, אתה כבר הגעת לזה שלא משנה את המציאות. אצלנו אנחנו משנים את המציאות, שבן אדם עושה ככה, זה נקרא הוא שינה את המציאות. קודם הייתה מציאות היד פה, עכשיו יש מציאות היד פה. עכשיו, בן אדם שחושב שהוא באחדות, שהוא אומר, אני באחדות... שחושב או ש... לא, שהוא שואל את עצמו, אני באחדות או אני באחדות? אז כתוב, אם מישהו חושב שהוא באחדות, זה השאלה שצריך לשאול אותה גם את כל הגורים, לאחרות שהם חושבים שהם באחדות. זאת אומרת, אם אתה באחדות, אז למה אתה משנה את המציאות? כי אם הכל טוב לך, למה אתה עושה שינוי? אולי יש סיבה? שיגיד לך מה הסיבה. בסדר? אני כבר שם, אני כבר שם, ואני עכשיו כאילו עושה דברים למען אחרים שיגיעו לגן... זה אומר שהוא בנפרדות. כן, אבל הוא בתוכו באחדות, והוא עושה פעולות חיצוניות. הוא, אין בתוכו, אל תחנטרשי אותי. הוא עכשיו, אתה אומר לו, משה, אתה באחדות או בנפרדות? מה אומר לך? הוא אומר לך, אני באחדות. באחדות, רגע, עצור. רגע, אני, אוקיי. חצי אחדות, חצי נפרדות. עזוב לא, דקת לגמרי. אני באחד, במקיף הגדול, בתוכי. כולך? אבל... לגמרי, בשלמות או חצי? נגיד אותו אחד אומר... בשלמות? נגיד. רק באחדות או גם באחדות? רק באחדות? במקיף הגדול הזה... אתה רק שם או גם שם? אתה כל כולך שם כאילו? כל כולך שם, והוא בשביל לעזור... רגע, רגע, עצור. אז זה אומר שלא הבנת מה זה אחדות בכלל. אחדות פירושו מקום שאין דבר כזה לעזור לאחרים. באחדות אין אחרים. אין לעזור, אין טוב, אין רע. בתוך הפנימיות שלו הוא שם. זה לא כולו שם. לא. לא. רגע, כי איך הוא יכול להיות? הוא היה נעלם, לגמרי. מה אכפת לי מה היה קורה לו? אתה עושה פעולות. כאילו, אני חוזרת מה שאתה הסברת. שאלתי אותך אז, איך אתה כאילו כאן, אם אתה כבר הגעת למקום... מה זה, אז נניח... אם אתה כבר אלוהים, איך אתה פה? זה לא אומר שנניח שיש לי תשובה, אז גם התשובה שלי לא נכונה. אוקיי. אז גם אני לא באחדות. עשיתי הקשר כזה. אז גם אני לא באחדות. חכי. עכשיו, זה שאני פושע, זה שאני פושע נגיד, זה לא אומר שהוא לא פושע, יכול להיות שגם הוא פושע. יפה, אז מי לא... זה כמו היה אחד ששאלתי אותו, אולי אתה משוגע? אז הוא אומר לי, לא, אתה משוגע. אז אמרתי לו, תקשיב, זה שאני משוגע, זה לא אומר שאתה לא משוגע. יכול להיות שאני משוגע, אבל גם אתה משוגע. איך אתה יודע שאתה לא משוגע? הוא אומר, לא, אתה משוגע. אתה יודע מה? אני משוגע. אבל איך אתה יודע שאתה לא משוגע? אני לא יודעת,
לא יודעת שאלה. אז מה אתה אומר עכשיו? אז מה אתה אומר? בן אדם שהגיע לאחדות, מה שאני אומר, זה שבן אדם שהוא באחדות אמיתית, אין אצלו הבדל בכלל בין אחדות לנפרדות. וזה כמובן נגד השכל, וזה לא ברור בהיגיון. וכשאין הבדל בין אחדות לבין נפרדות, אז אין הבדל בין לשים את היד פה לנצח, לבין להזיז אותה. אין הבדל. עכשיו, כשאין הבדל, אז אני שאלה למה עשית את הפעולה. אבל אם מישהו שואל... אבל בהנחה שיש... אבל אם מישהו שואל אותו, מה התשובה שאותו בן אדם מתוך האמת יענה? הוא לא יכול לענות לך. הוא יכול להגיד לך שאת משוגעת, שאת חושבת שיש שינוי. אין שינוי בכלל. וגם זה לא נכון. כי גם להגיד אין שינוי זה לא נכון. אין הבדל בין שינוי לאין שינוי. אבל בפשיטות, כל הקונספט של אלה שמוכרים את האחדות, ואחדות, ואחדות, ואחדות. אז אם אתה באחדות, ואתה מביא, אתה באחדות? אם לא, מה אתה מוכר את האחדות? קודם כל אתה תגיע. אם אתה באחדות, אז למה אתה מנסה לשנות המציאות? הרי הכל טוב. כדי שגם אתם תגיעו. אבל הכל טוב. זה שאנחנו לא הגענו זה גם טוב. זהו, זאת שאלה. אני אמרתי לכם בהתחלה, אחד הקשיים הכי גדולים שלי, זה שאני חושב שהכל טוב. קשה לי להסביר לך את זה, כי נראה לי שזה טוב איפה שאת. באמת, ברצינות. למה בכל זאת אתה מלמד? גם בכל מקרה, גם למה אני אוכל? למה בכלל לא עושה כולה? נכון, זה שאלה גם מפתח, נכון? ושימי לב שאני אף פעם גם לא נתתי תשובה עליה. רגע. אני תמיד רק מגלגל את השאלה למעלה יותר. אני אומר לך, אתה יודע, גם אלוהים עושה. אני רוצה להגיד לגבי משהו לגבי זה. למה יש לה נפרדות? זה יש הנחה פה שיש סיבה לך. אני לא מסכים איתך. רגע. קודם כל, למה לא מסכים איתי? זה לא הנחה שיש סיבה? למה זה לא הנחה שיש סיבה? לא. למה לא? כי הלמה אתה יכול להגיד זה איך. היא שאלה איך יכול להיות. איך זה משהו אחר? אם הייתה שואלת איך, זאת אומרת, לא יכול להיות שאתה, היא הייתה אומרת, לא יכול להיות שאתה בנפרד, באחדות, רגע, כי אם היית... איך, רגע, אוקיי, בוא נגיד זה איך ומה יהיה סיבה. למה בלי סיבה? אוקיי. אם היא אומרת, קודם כל נתחיל עם הסיבה, ואחרי זה נעבור לאיך. אם זה למה, וכאילו, מאיזו סיבה יש נפרדות, זאת אומרת שאת מניחה שיש סיבה. ואולי אין סיבה, ובכל זאת יש. למה? תגיד שאין סיבה. לגבי האיך, איך, את שואלת איך, את מצפה שכאילו זה לא אפשרי. אולי נכון, אולי זה, את חושבת שזה לא אפשרי, אבל אף על פי כן זה אפשרי. מה הבעיה לקבל את זה, כאילו, למה? אני טוען שאין הבדל בכלל. בסדר, אבל אני אומר כאילו, ההיגיון שלנו, איך יש נפרדות ביחדות? יש, מה הבעיה שלך, כאילו, מה אתה, ההיגיון שלך כל כך, מי שישמע, קופסה שבורה, כאילו, ההיגיון מוגבל. ולכן לא צריך לנו השאלות. השאלה האם באמת יש? נגיד שהיגיון מוגבל, השאלה האם באמת זה ככה? אולי לא. אולי כן. זה, אבל אתה רוצה בטוח במשהו. אבל אתה רוצה אבל להיות בטוח במשהו. בדיוק. אתה לא תהיה בטוח אף פעם במשהו. אולי כן. ראית את כאן על עצמך. נכון. ראית מה אמרת? לא תהיה בטוח אף פעם במשהו. למה? את, אם תבדקי כל דבר, את תראי שהשור שלו... רגע. אם אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר, אז אתה בזה לא יכול להיות בטוח. לא, בזה אתה... הבטוח, אחרי כל החרש, תחוש את כל הדברים, אתה בסוף תגיד למצב שכל דבר הוא צף, הוא לא באמת... אולי לא. חקרת עד הסוף את הכל. חקרתי מספיק שתדעי לזה. בקיצור, אתה מתחיל גם אתה לחרטט. לא חקרת עד הסוף, אתה לא יודע מה יש בסוף, ולכן אל תדבר בשם מה שיש בסוף. אז יש משהו בגלל? מה שאני אמרתי, מה שאני אמרתי. אולי זה יגיע לסוף. איך אני יודע? אולי. אולי. אבל אתה יכול לדבר. איך אני יודע לסוף? זה מה שכתוב פה, שאם לך שאלה, אתה לא בסוף. נכון. אתה. טוב. עכשיו רגע. אז יש פה עניין מהותי, יש פה עניין מהותי לגבי לך של האחדות. יש משהו בטוח בסוף? כן. שהכל אחד. בטוח? 100%. בטוח. אבל שאין לך כלום בסוף, זאת שאלה. בטוח. לא. אני אגיד לך למה לא. כי להגיד בטוח זה חלש מדי. להגיד בטוח זה אולי לא. זהו, בדיוק. לא, זה לא בטוח. זה הרבה יותר בטוח. אם הייתי אומר לך... לא, זה יותר. בטוח זה כאילו, בוא נגיד שזה בטוח. זה הרבה יותר בטוח. זה כל כך בטוח לך שאת לא יכולה לחשוב אחרת. שאין לך אפילו לשאול, אולי זה לא. יש. עכשיו שאין לי להבין לדוגמה. כשתביני מה זה נקרא אחד. למה? שואלים אותו למה? ככה. היה לנו קשה לקבל את זה. מה רבה ככה? טוב, בוא נתקדם. בקיצור, אז אני אומר עוד פעם. מערכי אותנטי. אז אני אומר עוד פעם, תסתכלו. כשבן אדם אומר שהוא באחדות, הוא חושב לעצמו שאולי הוא באחדות. הוא אומר, אני כבר הגעתי, אני כבר הבנתי שהכל אחד. יש מלא אנשים שורים. יש מלא אנשים שורים, אז אוב, אני כבר הבנתי שהכל אחד, אצלי הכל טוב בחיים, אצלי הכל טוב, אני באחדות, הכל טוב לי, אני לא שואל שאלות.
אז אם הכל טוב לך, אם הכל אחד, אז למה אתה אוכל בבוקר? כל אחד, נכון? להיות רעב ולהיות שבע זה אותו דבר, אז למה אתה אוכל? ואגיד לך, כי אני איתו אחד עם זה שאני רוצה לאכול. סבבה, אבל כשאתה חווה שאתה רוצה לאכול, אתה בחסר, אז אתה לא באחד. יכול להיות, אם באמת אני לא בחסר, אני אוכל למרות שאני לא בחסר. מה? זה באחד, אבל... אני אגיד לך, אני אוכל למרות שאני לא בחסר. תראי, תראי, בן אדם יכול לשקר את עצמו כמה שהוא רוצה. אבל למה? אז זה, אבל למה אתה אוכל? כן, אבל... כי השכל אומר ש... לא, כי... למות ולחיות זה אותו דבר, אז למה אתה חי? כאילו, למה אתה מתאמץ לזה, אם אתה חי? אני אגיד לך, אני אגיד את התשובה. אתה אומר אחדות, כי אני בא כך לצד האחד שלה, ששם הכל אחד. אבל זה לא רק זה. כי מצד נוסף, יש לך גם את הנפרדות. זאת אומרת, שהאחדות היא גם הנפרדות וגם הלא נפרדות. אז זה לא שאני אגיד שאין נפרדות. אתה באחדות, סבבה. זה משהו אחר, זה משהו אחר, אבל אם היית, אבל אתה לא מבין עד הסוף את מה שאמרת, כי מה שאמרת הוא לא הגיוני. הוא הגיוני. זה מה שאני עונה, אני אומר שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, אבל זה לא הגיוני בשכל הרגיל. אז זהו, שמתחיל אותי הגיוני. בסדר, אבל מי שמסביר תמיד על האחדות, הוא לא מבין את זה. הוא מבחינתו האחדות זה שתגיד שהכל אחד, שהכל טוב. אי אפשר הכל אחד. כי אם אתה הכל אחד, אז אתה מודע... אין, קשה איתך, מה זה אי אפשר? אולי אפשר? לא, רגע, אני אסביר את עצמי, סליחה. אם אתה בא ואומר הכל אחד... אין מה להסביר, אמרת אי אפשר. רגע. חזור בך, לא משנה מה אתה רוצה להגיד. צודק, לא אי אפשר. אפשר. למרות שאי אפשר גם. נו. לא משנה. נו. כאילו, אם אתה באחדות לגמרי, אז אתה לא... בנקודת זמן הזאת שאתה נמצא שם, רק שמה, אז אתה... אין כלום, הכל שטוח, הכל פלק. אולי יש. אולי. אז למה אתה מושל? אמרתי שלא, אבל אז יש נפרדות. לא, אולי הפוך. לא משנה מה אתה אומר, אולי זה לא נכון. אולי. בסדר, אז אל תגיד משהו שאתה לא בטוח. טוב, בקיצור, אם האדם באמת נמצא בחוויה של אחדות, אז למה הוא משנה את המציאות? שזה שאלה, שזה בעצם השאלה למה אלוהים ברא את העולם. אתם, זה בעצם לבוש. נכון, נכון, נכון. אבל אין לזה תשובה. כאילו מי שמתחיל לתת לך תשובות, זה סימן שהוא עובד עלייך, שהוא משקר אותך. ככה זה עובד, חד וחלק. יש לזה תשובה. אם אתה מבין... גם כשאתה מבין, אם יש לזה תשובה? אין לזה תשובה. כשאתה מבין, אז אין שאלה. אין שאלה, זה לא רוצה להגיד לו שאלה. לא תשובה, תשובה אין לזה. כי תשובה פירושו שאתה מסכים עם השאלה. איך? לתת תשובה פירושו שאתה מסכים לכך שיש שאלה. אם אתה מסכים לכך שיש שאלה, אין תשובה. אתה כל כך מבין את המצב שאתה אפילו... אתה מבין שאתה דפוק. הלאה. וכמובן שהאדם... וכמובן שהאדם יכול לתרץ כאן תירוצים שונים. למה הוא משנה את המציאות, למרות שהוא באחדות? ראיתם, כל אחד יכול להגיד, כן, יש לו תירוצים למה הוא משנה את המציאות. אתה בא לו ואומר לו, אבל למה אתה משנה את המציאות? אז הוא אומר, לא, עכשיו זה כל אחד מול עצמו. אומר, אני כבר באחדות. רגע, אז אם אני באחדות, אז למה אני מתאמץ לשנות? אז הוא יכול לתרץ תירוצים למה הוא משנה את המציאות, למרות שהוא באחדות, אבל... אבל כל זמן שהאדם מבין את השאלה עצמה, למה הוא משנה את המציאות, הרי שהוא לא באחדות כלל. ראיתם, זאת אומרת, אם אתה מבין, אם מישהו שואל אותך, למה אתה משנה את המציאות אם אתה באחדות? או אם אתה שואל את עצמך, רגע, אני באחדות? אוקיי, אז למה אני משנה את המציאות? גם אם יש לך תשובות, עצם זה שהבנת את השאלה, זה אומר שאתה לא באחדות. לא משנה מה התשובה שלך. אם הבנת מה שאלו אותך, לא אתה לא באחדות. זאת עד כדי כך זה מקום כזה. אם הבנת, כל זמן שאתה מבין את השאלה למה אתה משנה את המציאות, זה סימן שאתה לא באחדות. לא משנה מה התשובה שתיתן. נגיד, את שואלת את הגורו, אז אומרת לו, הוא אומרת לו, אם אתה כל טוב אצלך, למה אתה אוכל? אז אומרת לו, הבנת את השאלה? הוא אומר לך, כן. אז אומרת לו, הבנת, בטוח שהבנת 100%, הוא אומר לך, כן? אם הוא מבין את השאלה, אז בי, שעובד עלייך. לא משנה מה הוא יתרד, שכבר משקר אותך. אז כל מי שמדריך אחרים הוא משקר? גם אתה משקר. הפרספקטיבה מסוימת, נכון? פרספקטיבה מסוימת, אני זה משהו אחר, אבל זה רק פרספקטיבה מסוימת. מהפרספקטיבה שלך, אני משקר אותך. הפרספקטיבה שלך. שלי, אני לא... למה שלך? למה שלך? כי מבחינתך יש הבדל בין אחדות לנפרדות, ולכן אני תמיד משקר אותך. ובכל זאת? בכל זאת, תנסי להתבונן לתוכך, אני לא מנחה אותך בכלום, אוקיי? יש פה שכל, תנסי להבין אותו, אם הוא הגיוני לך או לא. זה עכשיו מה שאני אומר, זה שאם בן אדם שואלים אותו למה אתה משנה את המציאות, גם יש לו תשובה, אז הוא לא באחדות. כי הוא הבין את השאלה. כן, למה? אבל עובדה שאני שואל לך שאלה, אתה מבין את השאלה? לא, אני מבין אותך, לא מבין את השאלה, אני לא באמת חווה את השאלה. הבנתי. אני מבין אותך.
אבל אני לא רוצה לגלות את התירוצים האלה לנוכלים, כי אז אתה מבין, אחר כך גם הוא יגידו לך את זה, אז יהיה לך יותר קשה להבדיל. בין אוכל לבין... כן, כי באחדות האמיתית... כי באחדות האמיתית... אין שום הבדל כלל בין משנה ולא משנה. ואז ממילא אין שום שאלה כלל. ובסיכומו של דבר, מי שחווה הבדלה כלשהי, בין חוויה של אחדות לבין חוויה של נפרדות, הוא כמובן בחוויה של נפרדות. זרה לי בחוויה של נפרדות? מה? זרה לי בחוויה של נפרדות? לא. כתוב פה שזרה? אני רק יכול להגיד לכם שגם מה שכתוב פה כמובן שזה לא נכון. למה שכתוב פה זה לא נכון? כי כתוב, מי שחווה הבדלה בין אחדות לבין נפרדות, הוא בנפרדות. אבל זה לא נכון. כי באחדות האמיתית, אתה יכול לחוות הבדלה ואף על פי כן זה אחדות. נכון. אתה יכול לחוות את ההבדלה? אף על פי כן אתה לא חווה אותה. באחדות האמיתית, אתה יכול להגיד זה אחדות, זה נפרדות, ואף על פי כן אין הבדל בין זה אחדות, זה נפרדות, לבין שניהם אחד. זה צמצום. אם אני סוגר משפט בצמצום, אני אומר, ולכן אם אתה ככה, אז ככה, זה נקרא צמצום, ואז זה אף פעם לא נכון. תמיד זה גם ההפך. לא משנה מה, גם ההפך שלא נכון. כל הספר ההפך שלא נכון. נכון, נכון. הבנו את הפרשייה הזאת, הבנו?